אני לא עונה. לא, לא, אבא, אבא, אבא. מה אתה עושה? לא. הלו. מי זה? לאן הגעתי? זה סופר פאר. כן, אתה אתם תוקעים. אני אשאל רק רגע. שנייה, בסדר? 24/7. זה 24/7. יש לכם... וואלה אחי, אני לא יודע, במקרה עניתי לך, אני לקוח פה, אז לא נעים, פתוח כל הזמן, תבוא. לא, יש לי שאלה למוקנח, הוא לא לאחר? אני אגיד לו, רגע. שנייה. What the fuck? רגע, שנייה. הלו? הלו? הלו. הנה, כן. תגידו לאן להתקשר. אל תסגור סתם. יפה. אולי הוא רוצה משהו. מה אתה צריך לשאול? יש כאן כדור לצינון. בטוח? בטח, יש בסוף. תבוא. בטח שיש. אני קוראת לך.